את מי אנחנו מברכים? את סבתא תותי! 3, 4 ו... היום יום הולדת! היום יום הולדת! היום יום הולדת! לסבתא תותי! חג לה שמח וזרע פורח! היום יום הולדת לסבתא! קדימה לשיר! תותי. בת כמה סבתא? 70! שיהיה לה מזל טוב ומלא עוגות! תמשיך להיות סבתא מאוד נחמדה ומזל טוב. מזל טוב, את הסבתא הכי טובה בעולם. מזל טוב! מזל טוב! We have gone to the country in your old car. אמא שלום, אני הכי אוהב אותך בעולם, את האמא הכי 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 הכי. תודה על כל השנים שנתת לנו והשקעת בנו ושימחת אותנו, ותמשיכי להיות אישה חזקה כמו שאת, אוהבים אותך, שיהיה יום הולדת שמח. איזה שמחה! אמא יקרה שלנו, מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך, לא יכולנו לחלום על אמא טובה יותר. אני רוצה בהזדמנות הזאת גם להודות לך מכל הלב על כל מה שנתת וכל החיבוקים, כל האהבה. אומרים שאמא יש רק אחת, אני לפעמים מרגיש שלי יש שתיים, אז באמת כל האהבה שבעולם, מזל טוב. אז שיהיה לך מזל טוב, חברה שלי. אמא מדהימה שלי וסבתא תותי מדהימה של כולנו, שיהיה לך המון המון אושר, שתעשי כל מה שאת אוהבת ושתמשיכי להיות מדהימה כזו. ונקווה שנהיה כולנו ביחד עוד הרבה שנים. אמן. שיר קטן אשיר עלך, כי אני אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב אותך. אני אוהב סבתא תותי. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Nina. Happy birthday to you. קחי מה שתרצי, מי יסרב לך, קחי את העולם כולו, מי יוכל לומר לך לא, אין אחת כמוך, את כבר יודעת שתוכלי תמיד לבחור, כל מה שתרצי לזכור תעשי, רק מה שאת אוהבת, רק מה שאת חושבת, שיהיה לך טוב. אני הכי אוהבת שסבתא מספרת לי דברים. אני הכי אוהב שאני עוזר לה ואני עוזר לה בחנויות וזה משהו. אני הכי אוהבת